שוב פעם אנחנו מסכמים שבוע, יום חמישי. איך נתחיל? לימור, ערב טוב, נווה, נטעל, ובן דרור ימיני יצטרף אלינו עוד תכף באולפן בתל אביב, במתחם האורבן פלייס, ואתה יודעים מה? בוא ניתן את הכותרת של השבוע. לימור, מה הכותרת שלך? נתניהו ניצח פעמיים בריאיון בערוץ 12. פעם אחת בריאיון עצמו שהיה מצוין, יוצא דופן, ותכף נדבר על כל ההשלכות שהיה שם, כולל על יונית לוי. ופעם שנייה זה דווקא יום למחרת, בניסיון הנואש להפריך את הטיעונים שלו. כי אז עוד פעם חיזקו את הנרטיב של הרדיפה של התקשורת אחריו. אז הכותרת שלך זה נאום נתניהו. ריאיון נתניהו. ניצחון כפול. אני שלג, מה זאת אומרת? איך אפשר בלי? אנחנו הירושלמים חגגנו בקור והעיר הלבנה. האם משלג, שלג. תראה, אנחנו איזה, כן, אנחנו מסתפקים במועט. כבר רציתי לא להגיע היום לירושלים, כבר התקשרתי ליורם, אמרתי לו מה? אתם התל אביבים לא יודעים להעריך את זה. הדרך הייתה פתוחה יותר מכל רגיל. כן. מכל זמן רגיל אחר. אבל היו תמונות יפות. כן, אי אפשר שלא. וטיק טוק של ראש הממשלה. וצבעים רציים. זה בדיוק הסיפור שלך השבוע? אני חושב שהיה יותר שלג ברשתות החברתיות מבמציאות. אני שמתי לב שנתעל, אבל כבר פעם שנייה מביא כותרת שיש בה סולידריות. פעם קודמת זה היה... לא, להתחיל ברך. ונווה, מה הכותרת שלך? הכותרת שלי זה האובססיביות שיש לטלפון שנתניהו יקבל מביידן. שזה הפך להיות איזשהו כלי שאיתו מנסים להשמיץ את נתניהו מתנגדיו, אבל אני לא מבינה איך אחרי 10 שנות שלטון, הם עדיין לא פיצחו את זה שנתניהו ככל שהוא יותר מושפל בידי הצד השני, זה מחזק אותו בקרב תומכיו. גם על זה נדבר היום. האם יש לנו כבר באורבן פלייס את חברנו בן דרור ימיני? עדיין לא. הוא מתחבר. אז אני, הכותרת שלי השבוע, זה בעצם החוסר ממלכתיות של גדעון סער, האיש שהביא לנו תקווה חדשה, שניסה לייצר פה הדר ביתרי, ז'בוטינסקאי, ופתאום מתגלה, כרגע זה עוד לא סגור, כי ועדת הבחירות עוד לא החליטה, אבל מתברר שאיך אומרים, הוא הפעיל כלים, לא רק את פרויקט לינקולן שעכשיו הוא זרק אותו, ובא לתת פה שנאה חדשה במדינת ישראל, במקום תקווה חדשה, פתאום הוא מפעיל כלים כנגד נפתלי בנט, כנגד מפלגה שהוא חתם איתה על הסכם עודפים. הוא פתאום מייצר, אז אני אומר, אם יש שם 8 מתוך 10 הראשונים שהם היו בממשלת נתניהו, ואם יש שם כאלה שכבר ערקו פעם אחת, ואנחנו יודעים שעורקים, ואם יש שם את אלקין שעבר את כל הדרך, ובעצם ממפלגה אחת למפלגה אחרת, איך אומרים, לא תקווה ולא חדשה, הסיפור שלי השבוע הוא בעצם גדעון סער, איך אומרים? לך. כמו שאומרים, הבן של בגין והנכדה של שמיר לא מספיקים כדי שהמפלגה תהיה ממלכתית. ויש שם את כפוי הטובה דני דיין שלנו בתוך העניין. בן דרור, התחברת אלינו במתחם שם באורבן פלייס? לגמרי, מחובר לחלוטין. תסתכל למצלמה, לא למטה, תאמין לי, אתה תראה הרבה הרבה יותר טוב. תגיד, בן דרור, יש מצב שיש איזושהי מדינה ששר החינוך בא, מאיים על האוניברסיטאות שם, שאיך נגדיר את זה, שהם חייבים את הגדרת העבודה של האנטישמיות לייצר? יש מצב כזה, מדינה דיקטטורית, איזה דיקטטורה, משהו? שאלה, מדינה פשיסטית. יש לי רעיון. נמצאת איתנו, ראיתי שנמצאת איתנו בשידור לימור. תשאל אותה את השאלה הזאת. מעניין אותי מה היא תגיד. את יודעת מה? אתה תשאל את השאלה. לך אתה לימור, בשאלה... לימור? כן, אלן בן דרור. לימור, שומעת אותי? שלום לך, לימור. שלום לך. מכיוון שבהקשר הזה את דוקטור לא רק לימור, סממיין. אלא את גם... דוקטור לימור סממיין דרש, ואנחנו כבר נפגשנו בהרבה מאוד מקומות, גם באקדמיה, גם בארצות הברית. שאלה, את יודעת מה זה הגדרת העבודה של האנטישמיות, נכון? בוודאי. בוודאי ינתה לך. האם עולה בדעתך ששר חינוך יפעיל לחץ על האוניברסיטאות ויכפה עליהן בעצם לאמץ את הגדרת העבודה של האנטישמיות, תוך כדי איומים שאם הם לא יעשו את זה, הוא יקצץ להם בתקציבים. האם יעלה על הדעת למשל שזה אולי ישראל?
כן, האם יעלה על הדעת יותר מזה, שאם זה היה קורה בגרמניה, אם בישראל לא הייתה קמה זעקה ואומרת, איך יכול להיות הגרמנים האלה... אתה מעמיד אותנו בכל כך הרבה מתח, שפוך, נו, בן דור, אנחנו התוכנית רצה. אז אני אספר את האמת, הסיפור כולו, אז זהו, הסיפור כולו יופיע מחר במאמר שאני מפרסם, אבל המדינה שאני מדבר עליה היא אנגליה. באנגליה, שר החינוך, גייבין וויליאמסון, פשוט כופה על האוניברסיטאות. עכשיו, חלק מהן כבר עשו את זה בלי שום קשר, אבל כדאי לדעת שאוניברסיטאות כמו אוקספורד, קיימברידג', שיש להן קצת שם עולמי, אימצו את הגדרת העבודה של האנטישמיות. עכשיו, שמה נאמר שזה בגלל הכפייה? לא, זה לא בגלל הכפייה. הרבה מאוד אוניברסיטאות אימצו את ההגדרה הזאת, המאוד חשובה, המאוד עקרונית, שהיא מאוד חשובה למאבק בכל הקמפיין האנטי-ישראלי. הרבה מאוד אימצו את זה הרבה לפני שהוא בכלל ביקש אותו שר. זה הכל... כן, נווה, אנחנו רוצים לסיים את זה ולרוץ, כי הכל מחר יהיה במאמר שלך, וכל הכבוד לך על המלחמה הזו, אבל נווה. צריך לומר שהגדרת האנטישמיות של איירה, זאת הגדרה שיש אפילו ארגונים ישראלים ואנשים ישראלים שלחצו על ארצות הברית לנטוש אותה. נכון, וגם נווה צודקת, והסיפור הזה גם מופיע. מחר בעצור של בן דרור, מאוד מאוד חשוב, 33 ימים לבחירות, והנה אנחנו נמצאים בעיניי בכמה מהלכים, התחלנו... אתם יודעים מה, נתחיל במהלך של הקטטה בין גדעון סער לבין נפתלי בנט. בעצם גדעון סער חוצה את הקווים. נטעל, אני שואל אותך, זו גם עבירה? אני חושב שזה מעבר לעבירה על חוק הבחירות, לפרסם פרסומים ממומנים כדי לצייר לציבור. נפתלי בנט פנה בתלונה לוועדת הבחירות, אמר, מפרסמים עליי פרסומים שקריים, מנסים לייצר נגדי איזושהי דמוניזציה, אני רוצה להגיש תלונה, ואז אתה יכול, אתה מכיר את הסיפור? כן, אני אקרא אותך דווקא מכיוון אחר. אני רואה את זה כמו החרדים וליברמן. נראה שהם אויבים, בעצם הם מזינים אחד את השני. עד עכשיו, אז שר ובנט, יש קטטה, ואחרי זה שלום. אבל יש פה עבירה. יש פה עבירה, זה לא קטטה. זה לא קטטה בין החרדים. פרסום אנונימי. אני לא יודע כמה יש מהות בתוך הקטטה הזאת, ולא איזשהו תרגיל שהולכים ונפרדים. לא, אבל תחילה, קודם כל, לא, אבל נתחיל עם, אתה, כן, כתב לי עיני משפט, זאת אומרת, קודם כל זה לא חוקי לפרסם בצורה אנונימית, מפלגה לא יכולה לעשות את זה בתקופת בחירות. זה בניגוד לחוקי הבחירות. כן. עכשיו, בין אם אתה חושב שהפרסום הזה מועיל בסופו של דבר שני הצדדים הוא מזיק, זאת כבר שאלה הפוליטית. אבל קודם כל בוא נראה רגע אחד מה מצייץ נפתלי בנט, אפשר להרים את זה כדי שנוכל... נפתלי בנט, גם אתה כזה גדעון, אתה פרסמת נגדי שורה של כתבות אישיות משמיצות, והתחבאת בפחדנות ובנחלוליות מאחורי חשבונות אנונימיים. זו לא קטטה פוליטית, זה ממש נגיעה בליבה של המשחק הפוליטי, גם בג'ונגל הפוליטי יש כללים, ומה, ואחרי הבחירות הם לא התחברו בגלל הקטטה הזאת? זה לא קשור, יש רגעים, גם... אני שואל מה המהות, מה הדיון, מה הדיון, על מה אנחנו, מה הנושא? אני אגיד לך על מה הדיון. בנט מתחיל להבין שהמאבק האמיתי שלו הוא מול גדעון סער. בשעה ששניהם חשבו שהם נאבקים מול נתניהו, הם נאבקים ביחד בדיוק על אותם קולות. כי קולות נתניהו, הליכוד, הם עוגן. עכשיו נשארו כמה אנשים שנעים שם בקבוצה הזאת של המרכז ימין, גדעון סער לוקח הרבה יותר קולות, אנחנו רואים את זה מהשמאל, גם בקרב מועמדים לראש הממשלה, הוא מאוד חזק בקרב מצביעי השמאל, לא בקרב מצביעי הימין, והתחרות נשארה בין אותם קולות מתנדדים שעוד נשארו מכחול לבן, שלא עברו ללפיד. וצריך לזכור שלדעתי המצביעים של בנט הם הכי פריחים, הרי אנחנו יודעים... של סער יותר נראה לי. כי החבר'ה של בנט, חלקם ביום הבחירות, מצביעים בסוף לליכוד. סער גם מודה לקחת קולות מבנט. המצביעים שלו מאוד בריחים והוא מותר. ועדיין אני רוצה לקחת אתכם כדי לגמור את זה. כמובן, בן דרור, אם יש לך להגיד על זה, אני אשמח. כן, כן, רק דבר אחד. משהו מאוד מעניין. זאת אומרת, אחרי שראינו את המשברים בשמאל, ואת בעצם אין הבדל בין מפלגת העבודה למרץ, אנחנו מתחילים לראות משהו דומה מאוד בימין. אני לא שומע, ממש כלום, אפס, תקנו אותי אם אני טועה, שום ויכוח, על עמדות ימניות, זאת אומרת, כאילו, מה דעתם על התנחלויות, על סיפוח, על החלת ריבונות? כלום, שום דבר, אפס. גם הימין, לא רק השמאל מתחבא.
קשה מאוד בן דרור להגדיר את המפלגה, את תקווה חדשה, למרות שאנשים שלה הם באו מהימין, כמפלגה של מפלגת ימין עם אידיאולוגיית ימין, וזה צריך לשים על השולחן. הוויכוח פה הוא על השאלה. השאלה, רוצה גדעון סער למקד את השאלה, כן נתניהו, לא נתניהו, מדבר בשפה בלפוריסטית, כמפגיני בלפור, ונפתלי בנט רוצה לכוון את השאלה, האם אתה מנהיג, האם אתה לא מנהיג. תראה, הסיפור הוא תקווה חדשה. גדעון סער נתפס כנטול חריזמה, כבן אדם, איך אומרים, פקיד שומה, אפילו ארץ נהדרת מציירת אותו בחריזמה פחותה, ואוסף האנשים שהגיע אליו. תראה, אלקין כדוגמה, אלקין כמישהו שקפץ ממקום למקום, כנכלוליות, ובעצם, בוא נגדיר את זה כך, זו מפלגה של אינטרסים ולא של אידיאולוגיה, כמו שאמרת, אבל אנחנו חייבים להתקדם. אלא אם כן אתה רוצה משפט. משפט אחד רק. ככל שהוויכוח יהיה כן ביבי, לא ביבי, כך זה ישרת יותר רק את ביבי. למה? כי לא נדון על שום דבר אחר, על עניינים שבהם יש לביבי יתרונות, יש לביבי חסרונות, אבל ככל שהוויכוח יהיה מרוכז בכן ביבי, לא ביבי, כולל, עוד הערה אחת, כולל, אם המשפט, אם ההוכחות יתחילו לפני, זה רק ישרת את ביבי, זה לא יפגע בביבי. תגיד, המפלגה היחידה לדעתי שמדברת בשפה של רק לא ביבי, היום זו תקווה חדשה. רק תקווה חדשה, אפילו לפיד נטש את זה. תגיד, בוא נפתח רגע אחד, שוב פעם את הסוגיה שדנו בה בשבוע שעבר, אבתיסאם מראענה, כן, אותה מספר 7 ידועה של מפלגת העבודה, אבל אני לא מתייחס אליה בכלל, אני מתייחס לדברים שאמרה מרב מיכאלי, יושבת ראש מפלגת העבודה, ויש לך ממשיך, היא אמרה ליצחק רבין, זכרו לברכה, והממשיכה שלך, היא לא פחות ולא יותר ממשיכה של גיבור מלחמת ששת הימים, יצחק רבין, רמטכ"ל, אבתיסאם מראענה. זה נשמע הגיוני? תשמע, זה נשמע מזעזע. כל המשפטים של להתהפך בקבר כמובן חוזרים. היא לא ממשיכה של רבין, לא ממשיכה של ברל כצנלסון, וגם לא ממשיכה של גולדה מאיר. זה קטם על מפלגת העבודה, והיום גם היה מכתב של כמה מוותיקי מפלגת העבודה. אז בוא נשמע רגע אחד את הדברים, ואז תתייחסו, נתאל, נווה ובן דרור. תשמעו. אבל צריך להבין שכמו שאמרתי, ואני באמת מתכוונת לזה, אין שום הבדל בין מה שנעשה עכשיו לאבתיסאם מראענה לבין מה שנעשה ליצחק רבין. לא צריך להיות ערבי, ערבייה, לא צריך אפילו להגיד דברים שהם באמת קשים לשמוע אלא מספיק. תסביר לי את ההקשר. אני אומרת שהמסע ההסתה והדלגיטימציה שנעשה על ידי הימין הקיצוני שלצערי ראש הממשלה נמנה עליו לתועלתו, הוא אותו הדבר, אותה שיטה. בן דרור, קו מקביל בין אבתיסאם מראענה ליצחק רבין. עכשיו, כדי להראות עד כמה הדברים מגוחכים, צריך, כל מה שצריך לעשות זה פשוט להחליף את המילים אבתיסאם מראענה באיתמר בן גביר. ואז כולנו אולי נבין שהדברים שלה כל כך מופרכים, כל כך איומים, כל כך נוראים. עכשיו, זה רק מצטרף לעוד אמירה שלה מהשבוע. היא אמרה, אף פעם לא אמרתי שאני קוראת לאימהות לא לגייס, לא לשלוח את בניהן לצהל. מה לעשות? אבל יש הקלטה שבה היא אומרת מילה במילה שהיא קוראת לאימהות לא לגייס. עכשיו, משהו שם, אנחנו כבר לא בעידן הפייק ניוז, זה הרבה יותר גרוע. שחור בלבן, יש דברים שהיא אמרה, והיא אומרת, לא אמרתי. עכשיו, להשוות את מראענה לרבין, בצדק עשו רבים מאנשי מפלגת העבודה, מהוותיקים, עם חלק מהם אני בקשר, שאמרו, זאת לא המפלגה שלנו, אנחנו לא יכולים להישאר בה יותר. אבל בן דור, זה תרגיל פוליטי, אתה מבין שזה תרגיל פוליטי? הרי ישבה פה אמילי מואטי לפני שבוע ואמרה, התפתלה, זה לא הדעה שלנו, והיא צריך לאמץ את הקו של מפלגת העבודה. ומה קורה? היא לא מאמצת את הקו של מפלגת העבודה. מפלגת העבודה מאמצת אותה. ולכן היא מאמצת אותה, בדיוק. אני א' רוצה לומר שאני, כשמרב מיכאלי נבחרה לרשות העבודה, אני אמרתי שמפלגת העבודה תגיע לדעתי 10 מנדטים. אני רוצה לחזור בי. אמרתי לך, אז את לא פרשנית פוליטית, אל תקחי את זה, אמרתי לך שהם לא יגיעו. אני רוצה לחזור בי, אני חושבת שמרב מיכאלי מתנהלת לא נכון. היא שוכחת שיש מצביעי שמאל ציוני, היא מזלזלת בהם במובן מסוים. היא בכלל לא מתייחסת אליהם. נתאר משפט? אני אוסיף לגבי ההסתה. בסוף
התבטא מה שהתבטא ומתקיים פה דיון. עכשיו, כל פעם שיש דיון לגבי, בסוף סוף אולי איזשהו דיון שיש בו מידה של ענייניות, אז זה הסתה, וכשאנחנו דנים על החברה החרדית, אז הסתה על החרדים, ובסופו של דבר אי אפשר לקיים פה דיון על שום דבר, כי כל דבר הוא הסתה. מתקיים פה דיון, וזה בסדר שיש דיון, ולא כל דבר ייגמר ברצח. אפשר להירגע. היא אמרה, לא אנחנו. לא, לא, אתם בסדר. בואו תראו, אבל זה משהו נכון, זה שהמילה הסתה. אני רוצה לחזק את הדברים שאמר הכתב מעיתון הארץ. זה דבר נדיר אצלי, אני יודע. אבל אני רוצה פשוט לחזק את הדברים שלו. גם בהקשרים האחרים, כל דיון הוא דיון חשוב. גם ביקורת, מכיוון שמדובר בכתב לענייני משפט, גם ביקורת לענייני משפט, אנחנו שומעים את היועץ המשפטי ואת נשיאת בית המשפט העליון ואחרים אומרים הסתה, אומרים ביקורת, ריבונו של העולם. נכון. א', יש הסתה, א', יש הסתה, היא בשוליים. האם אתם מוכנים להתייחס לביקורת העניינית, הרצינית, שמשמיעים אנשי אקדמיה נגד בית המשפט העליון? לא, הם לא מוכנים. כל מה שיש להם לומר זה הסתה, התקפה, התקפה, הסתה. ככה לא בונים מדינה, ככה לא בונים שיח ציבורי והשיח חשוב. אחרי זה נדבר על זה, אבל בואו אני רוצה לקחת אתכם אל תוך הרעיון של נתניהו, דרך אגב הוא גם התראיין אצלנו בגלי צהל אתמול, אבל אנחנו הולכים, מוסי יש לנו את הקטע של הרעיון של אז אנחנו רק נדבר על זה בלי הקטע הזה. תראו, נתניהו הלך השבוע בעיניי, שינה את כללי המשחק, 3 מערכות בחירות אחרונות, הייתה פה איזו תפיסה, כולם התכוננו אליה, יאיר לפיד הודה בכל מיני מקומות שבעצם הוא לא יודע איך לעבוד את מערכת הבחירות הזו, שום דבר שעבד קודם לא עובד, ופתאום בא נתניהו, מפתיע את כולם, מפציע בתוך אולפן 12, נותן רעיון שמפרק את כל מה שחשבנו והכרנו על מערכות הבחירות הקודמות, מה זה עושה למערכת הבחירות הזו, ומשם נבין האם נתניהו משנה את כללי המשחק עוד פעם, והאם הוא מגיע, הוא יכול להגיע ל-61. נתחיל דווקא איתך, נטייל היום. אני כמובן, מה שתפס אותי זה מן הסתם המשפט, העדות שלו על עצמו, על הקשר שלו עם... זאת אומרת, הוא לא מפחד אפילו להגיד את זה. אני לא יודע אם מפחד או שהוא פלט, אני לא יודע, אבל דבר אחד אני רוצה להגיד... נתניהו לא פולט. אצל נתניהו... בוא נגיד, הסוג הזה של להגיד פלט זה דבר... עוד יותר, אם הוא גאה בכך, אז זה עוד יותר גרוע, כי בעיניי זה דבר שלא צריך לעשות. נאשם לא אמור לא לאחל חג שמח ולא לשלוח פרחים. למה זה? שום קשר עם נאשמים. באיזה סעיף בחוק אתה מכיר את זה? רגע, אנחנו מדברים בעד שלטון חוק, או אנחנו ממציאים כאן חוק חדש? כן, אבל הסיפור הוא איך הוצאת את הדבר השולי, כן, את התפל, מהעיקר. רעיון שלם. אבל הוא כתב משפט. לא, אני לקחתי את זה. לא, אני אומרת, אבל בסוף. אני לקחתי את זה לתחום שלי. אתה לקחת, אבל אני, לפי החוק, מותר לדבר. כל זמן שאתה לא מדבר על עניין המשפט, מותר לך לדבר עם מי שאתה רוצה. זה נכון, ולכן אנחנו לא פה בלשכת פרקליט המדינה, אנחנו מקיימים פה דיון ציבורי. האם אתה חושב שדבר כזה ראוי לעשות, צריך לעשות? התשובה היא כן, אם אני חושב שאתה חבר שלי, והיית חבר שלי, אני יכול לאחל לך, אפילו אם, אתה יודע, אפילו אם עוברים תקופות קשות, אם החוק לא מאפשר לי, אני מקבל, אם החוק מאפשר לי, למה לא? למה מותר רק למנדלבליט? אני טועה. בוא נלך לרעיון, זה הנקודה שלך, נווה, מה הנקודה שלך ברעיון? הנקודה שלי זה דווקא אחרי הרעיון, התגובות, אני דווקא הסתכלתי על תגובות משמאל, שקטלו את יונית לוי, למרות שהיא ראינה באופן הוגן, שאלה שאלות קשות, השמאל קטל אותה, הוא רצה שהיא תיקח נעל ותזרוק עליו, תיקח כוס מים ותשפוך עליו. היא הגיעה עם דם בעיניים. בוא נגיד, 12 דקות הראשונות היו עם דם גדול בעיניים. דיבור ואז בן דרור. יכול להיות שהם רצו שהיא תייצר אותם. הנה הקטע רץ לנו. הם רצו שהיא תייצר אותם פוליטית. הם לא רצו שהיא תייצר. שתי נקודות, אחת פוליטית ואחת... רק בקצרה, למה אנחנו צריכים לאכול לפרסומות שלנו. לעניין הפוליטי, גם בקרב התקשורת, השמאל רוצה את אנשי התקשורת שלו, בדיוק כמו שאמרת, עם הסכין ואין השיניים, אם אתם לא רביב דרוקר, אז זהו, אז אתה לא מספיק טוב בשבילנו, לא, ולכן... ואם אתה לא איתם, אז אתה צריך להרוג אותך, נגיד כמונו. בדיוק, וזה העוול של יונית לוי. בן דרור, משפט, ואנחנו נמשיך... אבל הדבר הכי חשוב, סליחה, שהיה ברעיון... יש לנו פרסומות, ירגו אותם. הדבר הכי חשוב שהיה ברעיון הזה, זה היה המשפט הראשון שאמר נתניהו והאחרון, והוא היה על הקורונה, על אותם בני 50 פלוס שלא הולכים להתחסן. אבל יש לנו פרק שלם. לא, לדעתי, זאת הייתה מטרת הרעיון. כל מסיבות העיתונאים שלו על הקורונה צונזרו. אני חלוק עלייך.
כל המסיבות צנזרו. מטרת הרעיון שלו הייתה לשנות את כללי המשחק, והוא שינה. וזה מה שמשנה את כללי המשחק, כי ברגע שה-50 פלוס מתחסנים, נגמרת הקורונה, זה הסיפור. בן דרור? האמת שבאופן אדיר לחלוטין, הפעם אני מסכים דווקא עם יעקב ולא עם לימור. לימור, אני מבקש את סליחתך. אבל נדמה לי שהוא זה שקובע, נדמה לי שנתניהו הוא זה שקובע את הכיוון, הוא זה שקובע את כללי המשחק, הוא זה שקובע על מה ידברו. העובדה, מדברים עליו. מדברים עליו, זה רק עוזר לו. זה מגבש את השבט. אני כמובן לא ממצביע נתניהו, אבל נדמה לי שאף אחד לא מתקרב יגיע, לרמה שלו. גם זה יגיע, אל תתבלבל, בן דרור. גם זה יגיע שתצביע נתניהו. וברוח נבר, אתה יודע מה, יעקב, בוא נגיד ככה. נבר סי נבר. זה לא צפוי, אבל נבר, נבר סי נבר, זה הכל. ברוח נה, נעבור עכשיו לפרסומות, שיהיה לנו מה לשלם מזכורות. הקורונה, איך אומרים, אתמול נפל לי הסימון, תתפלו, אחרי שנה נפל לי הסימון שהקורונה כאן להישאר. אומרת, המונח הזה, אני כל כך מתגעגע לבלומפילד, אני כל כך מתגעגע לאצטדיוני כדורגל, לראות, לשתות קפה במקום נורמלי, ואתמול הבנתי שהחיים... דווקא בבלומפילד שותים קפה? לא, לא, אני מתגעגע לכל אלה. גם בבלומפילד אני אוהב לשתות קפה, ואתמול הבנתי שכנראה... החיים שהיו לפני שנה לא מהר יחזרו, זאת אומרת, ייקח עוד כמה שנים טובות עד ש... אני לא יודע, נוכל להתחבק שוב פעם, נוכל להגיד שלום, נוכל ללכת לאצטדיונים של עשרות אלפים, וזה עשה אותי עצוב. נכון, כן, אבל זה... כן, אבל יש משהו... זה... כן, בנדרו. כן, יש בנדרו. משהו מעניין, יש משהו מעניין, יש משהו מעניין בנוגע לקורונה. בשבועיים האחרונים יש איזושהי ירידה עולמית, בלי שום קשר לחישונים, בלי שום קשר לשום דבר, כאשר מדענים, רופאים, מומחים, לא מצליחים להסביר את הירידה הזאת, אין בה שום היגיון. עכשיו, בדיוק כמו שבווירוס הזה אין שום היגיון, הוא מתעתע, יש מחקר א' שסותר את מחקר ב' וזה קורה לפעמים באותו שבוע. אז בן דור, בוא, אני חייבת להגיד לך לגבי זה. למה יש... בן דור, אני חייבת להגיד לך לגבי זה, כי זה בעיניי, זה נרטיב חדש, אגב, שמביאים אותו אנשים מסוימים מאוד לישראל. השינוי במדינת ישראל בירידה בתחלואה קשור בחיסונים, נקודה. אירופה, אירופה תמיד הייתה אחרינו... שלחת לנו איזה גרף, את רוצה לראות אותו, בוא נראה רגע אחד את הגרף שלימור... אירופה תמיד הייתה אחרינו כמעט חודש וחצי, תכף אני אגיד את זה, אבל נסתכל על הגרף, אוקיי? אנחנו רואים פה שנשארו כ1,700,000 איש בקרב הקבוצה שיכולים להתחסן, שעוד צריכים להתחסן. מדינת ישראל מתקרבת ל-63% מכלל האוכלוסייה של ה-16 פלוס. שהתחסנו חיסון ראשון ושני, חיסון ראשון או שני, כלומר. כמה? 63? 63% ומה ננסה עם הילדים? 2,800,000? פלוס 10% של המחלימים, אנחנו מתקרבים ל-73%, זה נתון יפה מאוד. עכשיו, בקרב ה-50 פלוס, ואני חוזרת לנאום של נתניהו, אנחנו מתקרבים ל-90% מהאוכלוסייה. זה נתון דרמטי. אגב, אני מאמרת שגם... דקולת שונט והכנפל, לא? ברור. אני מאמרת שגם כשהחיסונים יגיעו, לאירופה בספטמבר ולשאר העולם לקראת החורף הבא, הם לא יגיעו למספרים האלה. נעשה פה מאמץ הסברתי של, כן, של, לא של, של התקשורת, אבל של משרד הבריאות, אדיר, ונעשה פה מאמץ חיסונים מצוין. עכשיו, משפט אחד לגבי הנרטיב. אחרון. אחרון, לגבי הנרטיב הזה. לימור, היום שלחת את בנו. כל כך לא רוצים להגיד שהחיסונים מורידים את התחלואה, אז אומרים, הנה, תראו, בכל העולם עכשיו הגל השני נרגע. אירופה אחרינו, תזכרו, הגל השני באירופה התחיל חודש וחצי אחרינו. אירופה סגורה, אנחנו מכירים את זה. הם יפתחו עכשיו, והם יחטפו גל שלישי ללא חיסונים. וגם ניו זילנד, שנתנו לנו את הדוגמה. נטלה, אני רוצה שתספר לנו סיפור ממקום אחר. היום הוגש כתב אישום. כתב אישום? כתב אישום בגין הפצת מחלה. נתניהו כתב אישום? לא, אני שומע כתב אישום זה נתניהו, לא? אותו משאים בהפצת דברים אחרים, לא מחלות. איזה כתב אישום צפה בצורה? כן, אחות שניסתה, אחות חולה מאומתת שניסתה לטוס לחול, ורופא המשפחה שלה, שבהיעדר אישור החלמה ובדיקה שלילית, הוא בעצם נותן לה את אישור החלמה, וכביכול מאפשר לה לטוס לחול, ובשני... שהוא יודע שהיא חולה, והיא עלולה לסכן את כל המטוס, בדיוק. וגם את המערכות ש... נכון מאוד, מקרה סופר חריג, סופר... מה הסבר, מה היגיון שעמד, מה הייתה דחיפות הנסיעה? זה היה איזשהו ירח דבש, או בילוי עם הבן זוג, כן, ליוון. לא, אבל תראה, אני רוצה להדגיש דווקא משהו אחר. תשימו לב, אנחנו בעצם שנה בתוך הקורונה.
מתחילת המשבר אנחנו עם שני כתבי אישום בלבד. אנחנו רואים עשרות רבות של התקהלויות המוניות. אנחנו רואים אנשים שמפרים הנחיות במובנים הפליליים, לא המנהליים. איפה מערכת האכיפה? מה קורה פה? היא עסוקה בנתניהו. איפה מערכת האכיפה? הרמת לי לכזו המחתה. כן, לא, אני אמרתי, אולי תתאפק רגע. אבל אם רוצים לחייב חיסונים, או אם רוצים לחייב בדיקות, שזה הרבה פחות בעייתי, לזה משום מה מערכת המשפט לא מסכימה. נווה, ואת, איך את רואה את הקורונה כאן להישאר? זאת אומרת, אני יודע שאת לוקחת את הילדים לגן השעשועים ליד. מה שהיכה אותי השבוע זה המוות של העובר, שנדבק בקורונה, ונפטר, ואני חושבת שזה נתן לי איזושהי סתירה, כי אני הבנתי, אתה דיברת על כמה קשה. אם המחלה הזו הייתה תוקפת, חס וחלילה, ילדים ותינוקות, אנחנו היינו מסתכלים על הכל בצורה אחרת לגמרי. בן דרור, מה אתה חושב על הקורונה שכאן להישאר בשנים הקרובות? אני, הכל אצלי זה העניין האישי של הכדורגל והכדורסל. יפה, יפה. אני אגיד לך משהו, אתה יודע מה ההגדרה של עיתונאי? ההגדרה של עיתונאי זה מישהו שיודע כמעט כלום על כמעט הכל. אתה רואה למה אני לא רוצה להיות עיתונאי? אז אין לי, אז למה אני אומר את זה? אז למה אני אומר את זה? אני אומר את זה כי אין לי משהו חכם להגיד על הקורונה. אז אני רוצה להגיד על העניין של הקורונה מבחינתנו, אם אני רוצה להגיד דבר חכם, הקורונה השפיעה על הבחירות בארצות הברית, אנחנו נמצאים בבחירות מאוד קיומיות למדינת ישראל, והקורונה, אין מה לעשות, הקורונה היא השחקן אולי המרכזי כרגע על השולחן. לדעתי כבר לא. היא השחקן המרכזי, שימי לב איך מנסים לשנמך את כל ההצלחות שקיימות בעניין הקורונה. מההתקפות של אלי אבידר מישראל ביתנו, ועבור בדברים של שאשא ביטון, של כן להתחסן, לא להתחסן, שימו לב שעד לפני שבועיים ראשי המפלגות בכלל לא קראו. לא, נכון, הכל נכון. כדי לייצר מציאות אחרת, כל התוכנית הכלכלית, כל המנעולים שנעל אותו, המנעולן מנדלבליט, הכל נועד כדי לייצר פה מציאות שב-24 לחודש למרץ יכול להיות ותשתנה. תראה, אבל לדעתי כל הדברים שלקבת בהם, דווקא אם כבר נתניהו מסייעים לנתניהו, ובנוסף, מה שהוא הולך להגיד בקמפיין שלו, ואני חוזרת על זה, זה כמו שהוא הביא את הפייזר של הקורונה, הוא יביא את הפייזר של הכלכלה. והוא גם עשה את זה אצל יונית בריאיון. הוא אמר, אני אשקר את הכלכלה. הוא אמר, אני אביא לכאן את המפעלים. דרך אגב, שאלתי אותו אתמול את השאלה, איך תעמוד מול הבירוקרטיה הישראלית? להקים מפעל, הפקידים הישראלים לא ייתנו לך להקים פה הפקידות הישראלית, ואז הוא אמר משהו שבעיניי מדהים, שהוא כנראה יהיה מה שנקרא עוקף בירוקרטיה ישראלית. אגב, זה מעניין שעד היום נתניהו התעלם מבעיית הפקידות, פתאום עכשיו הוא פוגש אותה בקורונה ו... נאלץ להתמודד איתה, גם בתוכנית הכלכלית, אני לא ראיתי איזה הברקה, לפזר, למה אני צריך לקבל כסף? ברוך השם לא חסר לי. למה אני צריך לקבל כסף? מה התוכנית? התוכנית הזו היא לא לפזר כסף. זה שמרב ארלוזורוב כותבת היום, שנתניהו רוצה לחלק כסף לעסקים שהם לא צריכים. אני רוצה שתביא לי את איש העסקים הממוצע שיגיד, אני לא צריך. לא, לקחת לעסקים, אני לא צריך. אני לא צריך. גוגל לא צריך. כן צריכים הזרמות של כסף, כן צריכים... אז אין בעיה, צריך להכווין למי שצריך. אז פיזור כסף... לך אני אומר, התוכנית הכלכלית, אם אתה תתעמק בה, יש בה 9 סעיפים. וכמו שיכלו למנוע את החיסונים, דרך אגב, גם הייעוץ המשפטי לממשלה מצא כל מיני בעיות בהבאת החיסונים, כרגע מוצאים, כי זה הכל פוליטיקה. בני גנץ, עם כל הכבוד, עם הפריטטיות הנעולה של היועץ המשפטי לממשלה, מנסה לנעול את הבאת הכסף, לא של ה-750 שקל שאתה מתווכח איתי, אלא להניע את המשק. כדי להניע את המשק, אתה צריך לתת חמצן לעסקים. אין יכולת אחרת בענת משק בלי תזרים. בתקופת משבר, זריקת כסף לציבור לא מניע. כל העולם מניע. בארצות הברית שופכים כסף בגרמניה. כולם שומרים את זה אצלם. בגרמניה? לא. ראית מיליארדי יורו. אני יודע שהמחקרים הכלכליים שבתקופת משבר, להפך, אנשים שמרנים יותר בהוצאות שלהם ולא מוצאים, בטח עם המשק. נתאל, אתה טועה, כל העולם שופך כסף כי זה המנוע לצמיחה, ועכשיו אנחנו צריכים מנוע לצמיחה שלנו, עוד פעם פרסומות. מה, כמה? לכבוש את הנגב, זו בעיניי הקריאה שצריכה לצאת מכל
אחד מכל אחת וכל אחד מאיתנו לכבוש את הנגב, מה שקורה בנגב, קטסטרופה, אבל אני רוצה להראות לכם ציוץ שלא פחות מאשר של בן דרור, חברנו. האונס באילת וספק אונס בעיה נפה הפכו לאירוע בסדר גודל לאומי. אונס ילדה בת 10 על ידי 3 בדואים, כיסוי עלוב, הרי אי אפשר להאשים את הכיבוש, זה רק קצה הקרחון לתהליך קריסה. אם לא נתעורר, יתברר שאין צורך במנהרות כדי להבין שעזה כבר כאן. בן דרור, אם לא הייתי רואה את הכותרת שלך, לא הייתי מאמין שאתה כתבת את זה. תראה, כל מי שעוקב אחרי מה שקורה בדרום בשנים האחרונות, יודע שמשהו שם לא טוב. ואי אפשר להשים את התקשורת, למרות שבציוץ הספציפי הזה יצאתי בביקורת נגד התקשורת. יש גם ממשלה, יש גם ראש ממשלה, ומשהו לא טוב קורה להם, כי הם מאבדים שליטה. כבר ב-2014 הייתה עצומה של קצינים, בלי קשר לשייכות פוליטית, שפנו לשר הביטחון ולרמטכ"ל ואמרו להם, המצב הולך ומדרדר, אנחנו מאבדים שליטה. המצב היום הוא כזה שבו חיילים וקצינים מעדיפים לשבת בכלא על כך שהם לא עשו כלום, מאשר לשבת בכלא על כך שתהיה נגדם חקירה על הריגה. יש לי חברים שלא יוצאים למילואים, אומרים אני מעדיף לשבת על הריקות 6-7 ימים במעצר, אפילו לא ללכת, כדי לא להגיע לאיזושהי תקלה. צריך לשמוע את האבא של הילדה. אז המצב, המצב בדרום... אז לא, הוא לא, הוא אמר שהוא היה יורה, אגב. הוא אמר שהוא היה יורה, והוא יודע שאם הוא היה יורה, הוא היה עלול לשבת בכלא. ראו מה קרה לאריה שיף. נכון. עכשיו, האשמה העיקרית, כדאי לשים לב, היא כלפי הממשלה, וכלפי ראש הממשלה, וכלפי שר הביטחון, וכלפי האחרים, שלא עושים שום דבר. אם כללי המשחק יימשכו כפי שהם היום, לא יקרה כלום, ואנחנו ניפגש עוד כמה שנים, כאשר זה כבר לא יהיה רק פלילי, אלא זה יהפוך לביטחוני. אם הם הצליחו לחדור לבסיס שיש בו F-35, אנחנו בבעיה איומה ונוראה. לכבוש את הנגב, נטעל? תראה, הבעיה שבכלל בתרבות פוליטית, שעוסקים בדרך כלל בדחוף ופחות בחשוב. יש פה פצצה מתקתקת של אובדן משילות, אוטונומיה, היא קורית בדרום. בני בגין סיפר לנו שהוא עשה איזה תוכנית שרק... מה שנקרא, החריף את מה שקורה שם. גם אני כותב למגירה כל מיני דברים, בסדר. מה כותב? הוא היה שר ממונה מטעם הממשלה. גם שרים כותבים למגירה. צריך פה לקחת, ועדיין צריך, ועוד אפשר, תוכנית לאומית רחבה. אבל בסוף יש פה בעיה עמוקה יותר של מדינה שמפחדת להשתמש בכוח שלה. אנחנו רואים את זה גם בקורונה עם הסגרים, אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את זה גם במאה שערים, אפרופו קורונה, ואנחנו רואים את זה גם בדרום. יש פה בעיה שהיא עמוקה יותר. אתה משווה את העניין של ה... אני לא משווה, אני אומר שזה מאותו מקום פילוסופי. זה מקומות אחרים לגמרי, זה לא עוצמה, אפילו לא אותו לב. אני לא משווה, ואני גם אגב לא חושב שאונס הוא קשור לבעיית משילות. אני אומר, אפרופו דיברנו על בעיית משילות, זאת הבעיה. אני חושב שהאונס של הילדה כן קשור לבעיית משילות. בעיה נפה מה זה משילות? זה סוג של אמירה, אני יכול לעשות. אבל פה זה שישראל לא מרתיעה, הם עושים מה שהם רוצים, ישראל לא מרתיעה אותם, אין שום חשש. ויהודים עונסים פחות? לא, אני מדברת על זה שיש את החוסר פחד, כי לא יראו בך, כי לא יעשו לך שום דבר. וכן, את הנגב צריך לכבוש משפטית, צבאית, משטרתית. אין ויכוח. ואני אגיד לכם עוד משהו, צריך להיות פה, לנקוט פה יד, כמו שנקטו בדומה להתנתקות. כי הדברים האלה לא יקרו. מה זה להתנתקות? לא הבנתי. זה לבוא ולקבל החלטה שיש שם כל מיני מאחזים שמעבירים אותם ליישובי קבע. זה לתת כוח ליישובי הקבע הבדואים, לפזר את כל המאחזים האלה שיש שם, לטפל בו כל הסוגיה הבדואית. אף אחד לא עושה את זה. צריך להגיד על נתניהו. אני רוצה להגיד לבן דרור ולכם, ששמעתי את בן דרור הזה, נכון ש... זה הכל מתחיל מהממשלה. זה מתחיל מהיות שמות השם. אבל בעיניי זה גם מתחיל מגורמי האכיפה במדינת ישראל. אבל גורמי האכיפה... גורמי האכיפה במדינת ישראל לא מעמידים לדין. בתי המשפט רכים. יותר מזה. היועץ המשפטי לממשלה
לא ראיתי אותו מתבטא יעקב, בנושא. יעקב, זה בדיוק הסיפור של המסתננים. זה בדיוק לך אחד. אבל אחד. סליחה, זה התחיל, לא. רגע, למה רגע, לא טיפלו בזה? זה התחיל, למה המסתננים אז בואי תקשיבי. למה ההתיישבות לא טופלה? הסיפור של רגע, אחד אחד. הסיפור של המסתננים התחיל בדיוק ככה. זה התחיל בקטן. הגיעו עם בקשה, הקימו, נכון, בהתחלה את מתקן חולות. אמרו, בא בית המשפט, אמר, רגע, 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 לא חוקי לשים שם אנשים יותר משנה. קיצצו לתשעה חודשים. בית המשפט אמר, גם לא תשעה חודשים, זה לא מידתי. שלושה חודשים, גם לא מידתי. בום, פרח, ביטלו את החוק. לא, מערכת המשפט ואכיפת החוק לא נותנת למדינה לעשות את המשילות. נווה. ואת זה צריך לשנות. את זה צריך לשנות, לפרק את הכוח הבלתי סביר הזאת של מערכת המשפט והמשילות. נווה, נתאר ונעבור לבין בואו נסכם את זה. אני לא יכולה לקבל את זה שהמדינה... לא יכולה לחוקק חוקים? של מערכת המשפט ואכיפת החוק. אני מסכימה שיש בעיה. זאת אבל אני רוצה להגיד לכם משהו כזה. נתניהו... הוא מעולה במשברים, מעולה בקורונה, מעולה בלהביא הסכמים. וכל מה שקשור לעבודה ארוכת טווח, מה לעשות? הוא מביא פחות הוצאות. את אומרת צריך לעשות עכשיו את המשבר כדי שיפתור אותו, נתאם. ארבעה הסכמי שלום זה לא עבודה ארוכה טווח, זה קרה בשבוע. לא, לא, לא. זה קרה בזכות... זה באמת אמירה קצת שטחית. זה קרה בזכות הנאום בקונגרס. ומתי זה היה? ב-2015. קצת נכנסת לאיזושהי... זה אמירה קצת שטחית. מה שנקרא מערכת שאינדסת התודעה, שיחד דלימור, אינדסת התודעה שזה כך קורה, אני חלוק על העניין הזה, מטפלים בעניין הזה לאורך זמן, אבל כן, כשהרמטכ"ל אומר השבוע, דובר צה"ל... יעקב, יעקב... רק מיכל, מילה אחת על דובר צה"ל, ואז אני חוזר אליכם. דובר צה"ל אומר שהרמטכ"ל עוסק בזה שלוש שנים. אני אומר את האמת, אם הרמטכ"ל עוסק בזה שלוש שנים, והתוצאה היא שנכנסים לבסיס צה"ל, מגיעים למטוס F-35, אז משהו גם בצבא פגום. באחד יכול להגיע עד איראן ולא מסוגל להגיע להגן על הבסיס, יש תקלה. כן, בן דרור. יעקב, גם לך מותר להודות לפעמים שהטיפול של ראש הממשלה בסיפור הזה... מודה. אפשר, יפה. של כולם, כולם קושר. למרות שכולנו מביאים, למרות שאנחנו כאן בפורום עם רוב ברור לאנשי ימין, צריך לומר את האמת, וביושר, אדוני ראש הממשלה, הטיפול שלך חייב להיות הרבה יותר נחרץ. אתה מזניח את העניין הזה, זה לא טוב, אנחנו מאבדים את הנגב. זהו, לכבוש את הנגב, נטייל, כי ידי שיהיה לנו זמן לביידן. כן, דובר פה שמערכת המשפט מכשילה חוקים, והרבה פעמים זה נכון. לא ראיתי את התוכנית הלאומית... לא אמרתי חוקים. לא, לא, אני אמרתי. לא, לא, לא. אני אמרתי, מבטלת. אני לא אמרה. לא ראיתי את התוכנית הלאומית למשילות הנגב שנפסלה וזה. בואו, תביאו תוכנית, אבל אין תוכנית. השבת יש לנו את פרשת תרומה ופרשת זכור, כולם ילכו לבית הכנסת ויגידו ברכת הגומל, את יודעת למה נווה? למה? כי ביידן התקשר אתמול. ביידן התקשר ואמר, מה הוא אמר לנתניהו? מה הוא אמר? לא יודע, את ספרי לנו. אני אין לי מושג מה הוא אמר. שיחה חמה וידידותית. שנמשכה כשעה. כולנו חיכינו לשיחה של ביידן, ואני חושב שזה מה שקרה, החודש הזה הוא לא... הוא לא כל כך קריטי, אני חושב שמעבר לתקלות שיש כרגע בארצות הברית, והן רבות, בואו, זה לא משחק, 70 מיליון איש הצביעו לטראמפ, עשרות מיליונים שם חושבים שביידן גנב את הבחירות, הקורונה מכה שם מאות אלפים מתים, המזרח התיכון, איך אומרים, זה לא בראש מעייניהם לפני נגיד המשבר הסיני, אז הגיעה שיחת הטלפון, 4 שנים של טראמפ היו היוצא מן הכלל, אנחנו חוזרים לשגרה מול אמריקה, אוהדת, לא אוהדת. בן דרור, איך אמריקה, איך ארצות הברית תהיה אחרי שיחת הטלפון? שני דברים. א', ארצות הברית עסוקה בימים האלה במה שקורה בטקסס. אין חשמל, אנשים מתים, יש שם בעיה מאוד מאוד רצינית בגלל פגעי מזג האוויר. אבל, אם חוזרים לעניין של איראן, בואו לא נשכח שיש לנו שם את רוב מלי. כל מי שעוקב אחרי רוב מלי, כל מי שיודע מה העמדות שלו, הוא מתכוון להחזיר אותנו בדיוק לאותו מסלול של פייסנות כלפי איראן. שם נמצאת הבעיה העיקרית. אני לא רואה שראש הממשלה מעמיד מולו מישהו רציני. נדמה לי שהיה צריך לשים את יוסי כהן, ראש המוסד. אתה טועה, אולי נקדים לך, נדמה לי שיוסי כהן, ראש המוסד, הולך להיות עם שחרורו, הפרויקטור, לפי מה שאני מבין וקראתי, הופך להיות הפרויקטור בעניין הזה. יעקב, אני מאוד מקווה שאתה צודק, כי שמו איש אחר. אני מאוד מקווה שאתה צודק, כי בינתיים השמועות מדברות על איש אחר, ראש המועצה לביטחון לאומי, שלא בדיוק שולט באנגלית.
וזה הדבר האחרון שאנחנו זקוקים לו. בוא נגיד ככה. בן דרור, לא נעשה דוד לוי. בן דרור, לא נעשה עניין של אנגלית. אני ראש המל"ל מדבר על אחד האנשים המוכשרים ביותר שקיימים היום. וצנועים. ואנגלית שלו מרתקת, שמעתי אותו מדבר. אני מקווה שאתם צודקים ואני טועה. האדם המתאים ביותר הוא יוסי כהן. בואו נקווה שהוא יהיה הפרויקטור בעניין הזה. אני מקווה, יש לנו שתי דקות, כל אחד בקצרה, לסכם את נושא ביידן. אני אגיד מילה, יחסי ישראל ארצות הברית של עידן טראמפ לא יחזרו, כי זאת הייתה נקודת מפנה בהיסטוריה של יחסי ישראל ארצות הברית. ביידן לצערנו הולך לשעתק כנראה את מה שראינו בממשל אובמה, אולי אפילו גרוע יותר. מה שנתניהו עושה כרגע זה בדיוק זה, מצד אחד להראות שהוא יש לו קווים אדומים ועומד עליהם, ומצד שני הוא שומר על קו ידידותי עם הממשל החדש. הבעיה שלנו תהיה כאשר אנחנו נתחיל לעניין את ביידן, כאשר הוא כן ירצה להיכנס בו. כל עוד הוא רחוק, מתעסק בעניינים שלו, מתעסק בעניינים אחרים, אני חושב שטוב לנו ככה. מה זה טוב לנו? ואיראן להיות... בינתיים מעצימה את עצמה ו... לא, איראן היא לא רק עסק, איראן היא לא רק עסק ישראלי. התכוונתי מן הסתם לסוגיה הפלסטינית. לא, הוא כבר התחיל להתעסק בזה. נווה? ביידן. הוא התחיל להתעסק בסוגיה הפלסטינית, ומה שאני רוצה לומר, שגם את זה, נתניהו ידע היטב, וגם ראינו את זה אצל הרעיון אצל יונית לוי, הוא ידע למנף את זה שיש ממשל אמריקאי לא עועד בבית הלבן, בשביל להביא לליכוד עוד מצביעים. זהו, אנחנו ממש בדקה האחרונה מסיימים את התוכנית הזו, יש לנו עוד נושאים, רצינו לדבר על עוד הרבה דברים. בן דרור, כיוון שאתה אורח שלנו בתל אביב, ואם יש לך משפט שם ממתחם האורבן פליי, משפט, ואנחנו, אני אסכם ונזוז. משפט אחד, בואו נקווה כולנו שלקראת פורים נצפה כולנו בירידה של הקורונה. בהחלט צריך להגיד תודה לראש הממשלה על החיסונים. פחות תודה על דברים אחרים, כמו בעיקר על מה שקורה בנגב. בואו נקווה לטוב. אז קודם כל אני רוצה להודות לכם, בן דרור בתל אביב, לימור, נווה ונטייל כאן איתנו. השבת פרשת תרומה, שבת זכור, זכור את הסייר עשה לך המלאק. להתפלל מי שמתפלל, תשתדלו בחוץ, מזג אוויר יהיה נהדר, כמה שיותר בלחום. הרב פורים ברדוגו, אתה רב פורים? תשמע, בתור בוגר מדרשיית נועם, חבל לך על הזמן. הלוואי והייתי רב פורים, אבל כשהייתי במדרשיה הייתי טכנאי פורים. אחרינו בועז גולן עם העניין המרכזי, סוף שבוע נעים, תודה רבה שצפיתם בנו. שבוע הבא, עוד פעם.